בוקר טוב לכולם ותודה רבה על ההזמנה לבוא ולדבר. אחרי שהקשבתי לגיל, אני מראש אומר לכם, לא שומעים טוב? ננסה להשתפר. אני הולך לקחת אתכם לעולם אחר לגמרי. זה עולם שמסתכל על רפואה, על חדר ניתוח, אבל בצורה מאוד מאוד שונה ממה שאנחנו רואים אותה היום. כבר שמעתי עליה הצהרות מהסוג של סטאר טרק וכדומה, היא שונה. בואו נסיים בעניין שהיא שונה. בתור מהנדסים, כשאנחנו נוטים להסתכל על פעולה שהיא ניתוח, ניתוח אצלנו מוגדר בתור מה שנקרא פעולה שהיא פעולת חוג סגור. ואני אסביר מה זה. בעיקרון, חוג סגור זה תהליך שבו מי שמבצע את הפעולה, נהג של מכונית, מקבל אינפוטים ומגיב עליהם, ומשנה תוכנית פעולה ראשונית, או משנה פעולה שהוא עושה כרגע, כתוצאה ממשוב בזמן אמיתי. מנתחים הם בבירור מערכת סגורת חוג, הם משתמשים או השתמשו בעבר בראייה ובמישוש בעיקר, היום מכניסים מערכות נוספות לתוך החוג, אבל בעקרון משתמשים בנתונים לאורך כל זמן התהליך, משנים תוכנית, מגיבים ומנסים להגיע למה שרוצים לעשות. הניתוח עצמו, החיתוך, החדירה לגוף, רק שנקבל קנה מידה, יש ניתוחי מוח בני 10,000 שנה. ואנחנו יודעים שהמטופל, אותו אחד שעבר את ניתוח המוח מהתקופה הנאוליתית, המשיך לחיות שנים אחרי הניתוח. איך? מהצימוח של העצם וכדומה. זאת אומרת, זה לא דברים חדשים. הניתוח בעצם מלווה אותנו כנראה כחברה אנושית מהיום שהחברה הזאת נוסדה. מה שאנחנו מנסים לעשות זה להביא לעולם אחר. עולם שבו הטיפול, הניתוח, שהוא מוגדר כמשהו שהוא מסיר או משמיד מטרה, יטפל במטרה. כל התהליך של להגיע אליה יחסך. עוד פעם, נחזור לעולם הניתוח. מנתח היום, בכדי לטפל במסתם בלב, או בכדי לטפל בגידול בפרוסטטה, צריך לחתוך את דרכו אל, והרבה פעמים החיתוך אל, הוא גורם נזק לא קטן. התאוששות ממנו יכולה להיות קשה, כמו ההתאוששות מהטיפול עצמו במטרה. בשנת 1975, אם אני זוכר נכון, כן, ליל מ-MIT, שאלו אותו, מה זה ניתוח אידיאלי? נניח שהכל פתוח, נניח שאין שום גורם מגביל, איך היית מגדיר ניתוח אידיאלי? אז אני לא אקרא לכם את כל השורה הארוכה של ההגדרות, זה הכל מצוטט, אבל בעיקרון הוא אמר, תחשבו לרגע על תפוח עץ, ותחשבו שאחד מהגרעינים בתוך תפוח העץ זאת המטרה, המטרה שלי להגיע, להשמיד את הגרעין בלי לגעת בתפוח. לא לחתוך את התפוח לשניים ולרבע ולהוציא, אלא להגיע למטרה ולהשמיד אותה. וזה נתפס כניתוח אידיאלי. כלומר, עדיין היכולת המאוד מאוד ממוקדת, מה שמאוד מייחד ניתוח, טפל בנקודה מאוד מאוד ספציפית, אבל אך ורק בה, בלי הנזק בדרך אל. ופה אני אקח אתכם לטכנולוגיה שאנחנו, אינסייטק, עוסקת בה כבר 13 שנה. בעצם שאלנו את עצמנו את השאלה, איך מממשים, איך בונים, איך מפתחים טכנולוגיה שמאפשרת לבצע השמדה מאוד מאוד סלקטיבית של מטרה. אני לא מדבר בינתיים על תיקון פונקציות, כן? אני עוד לא רואה אותנו מתקנים שסתום. זה לא בתחום, אבל בואו נדבר רק על גידולים כרגע. איך אנחנו מגיעים למצב שבו אנחנו מסוגלים להשמיד גידול מבלי לעשות נזק סביבתי? ולכן נדרשים שני דברים. דבר ראשון, מכיוון שאנחנו רוצים לראות את המטרה, איכשהו צריך להפוך את גוף האדם, את גוף המטופל, החולה, לשקוף. זה יחסית פשוט. אתם מכירים MRI, אתם מכירים CT, אתם מכירים אולטרסאונד, יש לנו היום אמצעי הדמיה לא מעטים שמאפשרים לראות מבלי לחתוך. אנחנו מסוגלים להפוך היום את גוף החולה לגוף שקוף.
השאלה השנייה שנשאלה, אוקיי, אם יש כזה דבר, ונניח שהגוף שקוף, לא בעיה, איך אנחנו משמידים מטרה באמצע הגוף הזה, כדוגמה, בכל מקום בתוך הגוף הזה, מבלי להשאיר נזק, מבלי להשאיר עקבות. אז פה הלכנו לעולם האולטרסאונד. אולטרסאונד שכולנו מכירים בעיקרו של דבר כאמצעי הדמיה, אם לוקחים ומעלים את האנרגיה, את האספק, וממקדים יותר הדוק, אנחנו יכולים להגיע למצב שבו נעלה טמפרטורת רקמה בחלקי שנייה לתחום שלא יישאר חומר אורגני. אנחנו מבצעים אבלציה טרמית שממיתה את הרקמה ב-100%. הרבה מאוד מחקרים נעשו על הדברים האלה. לסבר את האוזן, אני אבוא ואגיד שדוזה טרמית היא מאוד מאוד לא לינארית. היא תלוית זמן. ובעיקרון, אתם כולכם מכירים שבכדי לבשל ביצה קשה, אנחנו מחממים אותה עד שהיא הופכת לחומר לא אורגני. אם היה לנו מכשיר בבית שהמעלה טמפרטורת הביצה ל-60 מעלות צלזיוס, אינסטנטלי, צריך 0.1 שנייה בשביל להשמיד את הרקמה. ב-43 מעלות צריך שעתיים וחצי ויותר. זאת אומרת, הגרף של הדוזה הטרמית הוא אקספוננציאלי, וככל שהטמפרטורה יותר גבוהה, השמדה היא מיידית, היא כהרף עין. אוקיי, אנחנו גם צריכים לוודא שהאלומה האקוסטית הזאת, שמשמידה במוקד את המטרה, את רקמת המטרה, לא עושה נזק. תחשבו לרגע על זכוכית מגדלת וחתיכת נייר, מנסים להדליק אותו על ידי מיקוד שמש, זה יעבוד כאשר המוקד יהיה על הנייר. כשנזיז את הנייר למעלה, למטה, לנייר לא יקרה כלום, כי צפיפות האנרגיה נמוכה מדי. אם אני אחזור חזרה לעולם הרקמה, צורת החימום של הרקמה היא חיכוך בין מולקולרי, שאנחנו מייצרים על ידי גל הלחץ האקוסטי, עליית לחץ, ירידת לחץ. במוקד האמפליטודות הן מאוד גבוהות, מחוץ למוקד זה דואך בצורה מאוד מהירה, ובעיקרון אני יכול להגיד לכם, בסיכום כל הדיבורים, אנחנו מסוגלים להגיע להשמדה בדיוקים של מילימטר. אז יש אמצעי שמסוגל להשמיד. עכשיו, החלק החסר זה המשוב. המשוב אצל מנתח, מנתח בעזרת ראייה ומישוש, אומר, הוצאתי גידול, לא הוצאתי, אני רוצה להוציא עוד, הוא משתמש גם בפתולוגיה. ישנו תהליך של משוב שלכאורה סוגר לרופא המנתח את ההחלטה, סיימתי את מה שרציתי. מכיוון שאמרתי קודם שטמפרטורה היא חלופה לחיות רקמה, אם היינו מסוגלים למדוד טמפרטורה בתוך הגוף האנושי בזמן אמיתי, היה לנו אמצעי מדד שיאפשר לנו להגיד האם הצלחנו להשמיד את המטרה. החדשה הטובה היא ש-MRI, מבין כל אמצעי הדמיה, זה אמצעי הדמיה שמסוגל למדוד טמפרטורה בתוך הגוף האנושי בזמן אמיתי, רזולוציה של שנייה, רזולוציה טרמית של חלקי מעלה, אבל בוא נגיד מעלה, בצורה הדירה על פני כל האורגנס בתוך הגוף. כך ש-MRI, אם נבחר ב-MRI מראש כאמצעי ההדמיה, יש לנו אמצעי לסגור חוג, מדידת טמפרטורה. וזה מה שאתם רואים בשקף הזה. אוקיי, אז מה שאנחנו רואים פה, קודם כל אני אסביר מה זה. זאת גולגולת אקס אנושית, זאת אומרת, זה גולגולת שנוקטה. פה בפנים יש חומר שמדמה רקמה. אתם רואים שהצלב מונח על נקודה שבה אנחנו רוצים לטפל, ואתם יכולים לראות מדידת טמפרטורה. עכשיו, מדידת הטמפרטורה על ידי MRI היא לכל פיקסל בשדה הראייה, או ווקסל בשדה הראייה. ולכן באופן עקרוני אנחנו מסוגלים לייצר מפת טמפרטורה בדיוק של מעלה ולהגיד לרופא, מה שצבענו לך בירוק זה רקמה מושמדת, היתר לא קרה לה כלום. ופה אתם רואים את המדידה, ומדידה כזאת ניתנת לבחינה, אם זה מה שרוצים, לכל נקודה בשדה הראייה. יש לזה חשיבות כפולה. אחד, אמרתי לוודא שהשמדנו מה שרצינו, שלא נשארו מאחורה תאים שהם תאים חיים. הדבר השני שהוא מהותי זה לוודא שאין חימום שלא תכננו בתוך שדה הראייה. אני בלי להיכנס לפרטי פרטים אבוא ואגיד
שיש שונות עצומה בבליעה של רקמות אנושיות. הקיצוני ביותר זה עצם מול רקמה רכה. הפער בליעה או יחסי הבליעות הוא 1:50. אז נגיד שברי עצם בתוך האלומה, צריך לבדוק שהם לא מתחממים. אוקיי, זאת אנימציה של איך מבוצע הטיפול. הטיפול כולו מבוצע בתוך MRI. אתם יכולים לראות מערכת רובוטית שמשדרת אלומה אקוסטית, שמתפשטת דרך הגוף, וכל כזה שידור משמיד, לצורך הדיון כרגע נגיד בין חצי CC ל-CC, אנחנו עם הרופא, עם ראייה מלאה תלת-מימדית של מה הושמד ומה לא הושמד, הוא תמיד יכול לשנות תוך כדי טיפול, אנרגיה, תדר, סט פרמטרים שמאפשר לו להשמיד דברים שנראו שלא התחממו מספיק. טוב, עד רגע זה זה היה, נקרא לזה, מבוא לאותה טכנולוגיה שנקראת MRI Guided Focused Ultrasound Therapy. אני אקח אתכם עכשיו לתחום אחד של שימוש שהוא מרתק, ובזמן הקצר בחרתי בו, אבל בעיקרון תחשבו על הטכנולוגיה הזאת כעל חדר ניתוח עתידי. חדר ניתוח ללא דם, כאשר הרופא, העולם הפיזי שלו הוא התמונה. הרופא מנהג את המערכת דרך תמונה, במקרה זה תמונת MRI, משוב טרמי, דרך אגב הוא לא חייב לשבת ליד החולה, הטיפולים שלנו מבוצעים מחדר סמוך, אבל יכולים להתבצע גם מהצד השני של האוקיינוס, אין שום מניעה. טוב, השימוש שעליו אני אדבר הוא מוח, ואני אתמקד במחלות של מערכת העצבים המרכזית, נכון? אז המחלות של מערכת העצבים המרכזית שאנחנו מדברים עליהן, זה פרקינסון, Essential Tremor, כמדומני שבעברית זה נקרא רעד תפקודי, אבל לא בטוח, ונרופטיק פיין. על שני אלה, אפילפסיה ו-OCD, אני אדלג, אלה הם הנושאים שבהם התמקדנו. איך המערכת נראית? אז בעיקרון המטופל נמצא בקסדה, אתם יכולים לראות אותה, אנחנו לא פותחים גולגולת כמובן, הכל נון-אינבייסיב, אנחנו משדרים אלומת גלי קול דרך הגולגולת האנושית, יש עם זה קושי לא קטן, אני אבוא ואגיד, אזכיר לכולנו שהגולגולת היא מאוד, עם עובי משתנה, צפיפות עצם משתנה וכדומה, הפעולה של עצם על אלומה אקוסטית תגרום לדי-פוקוס מאוד חריף, צריך להתגבר על זה. הצורה שבה אנחנו מתגברים על זה, האלמנט שמשדר את האלומה האקוסטית, הקסדה הזאת, שנראית, קסדה בקוטר של כ-30 סנטימטר, היא בעצם מערך קורנים, 1,000 קורנים, שכל אחד מהם נשלט בצורה עצמאית, מה שנקרא בלשון המקצועית phased array, על ידי שליטה בכל אחד מאלף הקורנים האלה, אנחנו מסוגלים לשדר אחרי סט חישובים, reverse ray tracing, אנחנו מסוגלים לשדר גל שהוא כולו corrupted, כולו מקולקל, והוא משתמש בגולגולת בתור הדשה מתקנת. ומקבלים חזרה מוקד שהוא חלקי מילימטר. זאת אומרת, אנחנו מסוגלים לשחזר ולהגיע למוקד מאוד גבוה. אז בעצם מה שאנחנו מציעים כאן בגישה הזאת זה טיפול לא אינבזיבי, להוציא, דרך אגב צריך לספר את השערות, זה הקטע אינבזיבי, דרך אגב תתפלאו, יש על זה טענות קשות, זה לא עובר חלק הדבר הזה, אבל כל השאר הוא לגמרי לא אינבזיבי, אין הרדמה, המטופל מטופל ללא שום הרדמה, הוא מדבר ומתפקד ומשתף פעולה כל הזמן. החלופות שיש היום הן תרופות שבדרך כלל תוך שנה אנשים מפסיקים לקחת אותן, הן או לא יעילות או עם תופעות לוואי מאוד קשות. אז חלופה שנגיד הייתה היא שימוש באלקטרודות RF דרך מסגרת סטריאוטקטית, והחלופה היותר מודרנית היא מה שנקרא Deep Brain Stimulation, קודחים קדח במוח, מכניסים אוסף אלקטרודות, בין 3-5, מחברים אותם עם חוטים לקוצב חשמלי שמושתל בבית החזה, והמערכת הזאת עובדת בקביעות מתוך מטרה לעשות suppression לאותות חשמליים שגויים במוח.
איך נראית תוצאת הטיפול שלנו? אז זו דוגמה אחת. תסתכלו לרגע על החתך הסגיטלי הזה של המוח, זה תמונת MRI. אתם יכולים לראות שהקו המקופקב, זה אזור הטלמוס, הקו המקופקב הזה הוא איפה שהתמונה הזאת נלקחה. אוקיי? זאת אומרת, התמונה הזאת, שהיא תמונה אקסיאלית, נלקחה באובליק לאורך הקו הזה. ואני מצביע כרגע על מה טופל במוח. המערכת או הרופא משמיד ספיר, שהוא משהו כמו 3-4 מילימטר בתוך המוח. כאמצעי טיפול להשתלט לחלוטין על הרעד. איך הדבר הזה קורה? מה התפקוד? אז בעיקרון, עוד פעם, בלי להיכנס למוח לעומק רב מדי, כי אני חושש פה שיש פה אנשים שיודעים יותר, אז נתחמק מזה, אני אבוא ואני אגיד את הדבר הבא. אותות שגויים, essential tremor, אותות שגויים שבעצם נוצרו פה, עוברים דרך הטלמוס לקורטקס. הטלמוס הוא תיבת מיתוג בתוך המוח. והרופאים, על ידי השמדת הנקודה הזאת, פשוט השמדה של נקודה, בעצם יוצרים חיתוך ביכולת להעביר אותות ומפסיקים את התופעה. עכשיו, להגיד לכם, הדבר הזה הוא מרגש, מי שנמצא בטיפול כזה, נכנס אדם, רועד ברמה שהוא לא מסוגל לכתוב, הוא לא מסוגל לסגור חולצה, הוא לא יכול לאכול לבד, הוא לא יכול למזוג כוס מים, הוא יורד מהמיטה בלי אף אחת מהתופעות. זה לא בעוד חצי שנה תדע על זה. זה טיפול מיידי והתופעה היא מיידית. אלה הם הבוחנים, אז פשוט שתראו איך נראה התהליך. כאן יש טמפלייט, דוגמה, שמטופל, שסובל מרעד, מתבקש לעקוב אחריה ולצייר ספירלה. אתם יכולים לראות שתי דוגמאות. ופה הוא מתבקש לצייר קו ישר ולכתוב. זה לפני הטיפול. וזה מיד אחרי הטיפול. עכשיו, כאן יש דוגמה של מטופל, ואתם תראו שלושה בוחנים שונים, לפני טיפול, אחרי טיפול. זה בוחן שאומר להם, תעבירו שועית נגיד, מצלחת אחת לצלחת שנייה, וזה אחרי הטיפול. שלושה בוחנים כאלה יש פה. זה הניסיון שלו לצייר את אותם טמפלייט לפני הטיפול. המרווח הזה הוא 3 שעות. ואתם יכולים לראות חלקם, דרך אגב, הרמות רעד הן כל כך קשות, שהם לא מסוגלים להביא עט למגע יציב עם נייר. Let alone לצייר קו. זה בלתי אפשרי. זה אחרי הטיפול. זה בוחן נוסף, בוחן שבו מבקשים מהם למזוג כוס מים. עד שרואים את זה, קשה להבין כמה המחלה הזאת פוגעת באיכות החיים. זה נראה דבר זניח. אנשים שהגיעו אלינו, הייתה איזו אישה שטיפלנו בה, שהחלום שלה היה לכתוב לשני הנכדים שלה ששירתו באפגניסטן ובעיראק מכתב, אבל לא יכולה. זה היה החלום כשהיא נכנסה לטיפול, היא דרך אגב כתבה יומיים אחרי זה מכתבים. זה לחזור קצת לעולם של ה-evidence-based medicine, שגיל לא יגיד שאנחנו לא עושים כאלה דברים, אז ככה נראים המדדים, ואתם יכולים לראות, זה mean improvement ב-disability. זה קבוצה ראשונה, ה-phase 1 שלנו היה 15 חולים, זה אחרי 10 הראשונים, זה ממשיך לראות אותו דבר, אתם יכולים לראות את רמת האימפרובמנט. זאת דוגמה לטיפול לחלוטין, לא פולשני, עם תגובה מיידית של המטופל, ללא צורך באשפוז דרך אגב, הם לא נשארים בבית חולים, הם מתוששים חצי שעה ונוסעים הביתה. ואני חושב שזה הסוף. כן, תודה רבה. במוח עשינו, נכון היום, מעל 50 טיפולים. התחלנו בעצם לעבוד במוח
בשנתיים וחצי האחרונות, זו הייתה פריצת הדרך, לתחום ה-functional neurosurgery. אני מקווה, אנחנו מקווים, שלקראת סוף שנה הזאת נגיע לאישור מסחרי באירופה, CE. אנחנו מקווים להתחיל פייז 3 בארצות הברית, בשימושים האלה של functional ב-essential tremor, ספציפית, כנראה לקראת סוף שנה הזאת. אז במוח הייתי אומר, הפיתוח הטכנולוגי לקח כעשור, ורק בשנתיים וחצי, שלוש שנים האחרונות, הוא הגיע לבשלות קלינית. אם שואלים אותי היום, מה החסם העיקרי לקחת את הטכנולוגיה הזאת ולהפוך אותה למיינסטרים, החסם העיקרי היום הוא כיסוי ביטוחי, רפואי. עדיין לא פשוט, עדיין צריך לפתור בעיות בין מקצועות שונים בעולם הרפואה וכדומה, זה לא טריוויאלי, אבל אם אני צריך לציין נקודה אחת, זה הקטע הזה. כן. דעת הקודם על משוב, במערכות משוב יש שאלה תמיד של קבוע הזמן. נכון. ה-MRI לא נותן משוב מיידית להקמימדית. אוקיי, אני אחזור על השאלה. התבקשתי לחזור על השאלה. השאלה פה הייתה שאלה של קבוע הזמן של חוג המשוב. כי אני אתאר לכם מצב קיצוני. נניח שהמשוב הוא מאוד מאוד איטי ואנחנו נוהגים ברכב. אנחנו נעשה את התיקון אחרי שנתרסק על קיר. נכון? אז זו דוגמה קיצונית לדברים האלה. אז אני אגיד מילים על העניין הזה. אנחנו היינו חייבים לקחת את זה בחשבון. MR מהיר היום הוא 2-3 שניות לתמונה. זה הקצב שאנחנו עובדים. אנחנו עובדים עם General Electric להגיע ל-50-80 מילי שניות. לא שם. לכן היינו צריכים להוריד את קצב הכנסת האנרגיה ולהאריך את תהליך החימום. שלאורך תהליך החימום יהיה לנו 5-10 דגימות. בקיצור, התאמנו את קצב החימום של נקודה לקצב המשוב. ואז אין בעיה שהחום מתפשט לא, בנקודה גדלה? לא. השאלה מצוינת, אבל אני אסביר, יש הבדל עצום בין הטכנולוגיה הזאת ל-RF ולייזר. ב-RF ולייזר אתה מכניס סיב, או לא חשוב, אלקטרודה, אתה מחמם נקודה, מכניס המון אנרגיה, 50 קילו ג'אול, ונותן לטישיו פרפיוז'ן וקונדקשן להגדיל את אזור הערב. אנחנו עובדים מאוד שונה. אנחנו מכניסים מעט מאוד אנרגיה לנפח מאוד קטן ואינסטנטלי מעלים אותו לאזור טמפרטורה מאוד גבוהה. אבל כמות האנרגיה 100 ג'אול. זאת אומרת, אם אתה קלורימטרי תפתח את זה, לא יישאר טמפרטורה. אבל זו שאלה מאוד חשובה, כי היא המהות של העניין.